ערב תגידו טוב. לי רק שאתם רואים את המצגת בצורה אנחנו רואים שבה היא את אמורה להיות. המצגת. רגע, אני רוצה להציג אנחנו אותה גם. היא בצורת הצגה, בסדר? בטח, חכי רגע, אני רק אעשה הקדמה, ואז את כמו טיל, תרוצי. אז אנחנו במפגש מספר 10, מחיאות כפיים למוריה, ולמספר 10 של אונוטוק, שאנחנו עדיין פה, ולא רק עדיין, אנחנו עשינו מלא מפגשים בזמן קצר, ובדיוק המפגש של מוריה, תכננו אותו מזמן, נכון מוריה? אבל איכשהו הוא נפל בדיוק בתקופה שאני חושבת שאנחנו הכי הכי רוצים לשמוע דברים טובים, כי התקופה האחרונה הייתה קשה מאוד. אני אישית היום הייתי ממש מותשת מכל המסרים האלה שאין להם פתרון, שאתה לא יודע מאיפה להתחיל ואיך לסיים. זה כמו קאץ' 22, שאתה לא יודע להגיד, לא להגיד, זה משבש את המוח ומאוד מעייף. ואנחנו סוף סוף היום באיזשהו מפגש שאנחנו מדברים על דברים טובים שיש לנו ויש לנו, ומוריה בדיוק בא לנו בזמן להרים לנו את המצב רוח ואת המורל, ושיש דברים שאפשר לדבר עליהם טוב ולא מעט. אז מוריה, בבקשה, הבמה שלך, תרימי אותנו. בסדר גמור, אני לא ידעתי, אני צריך להרים אותו, קצת כאילו גדול עליי האספירציות האלה, אבל אנחנו ננסה, אני אעשה כתוב כמיטב יכולתי. אז אני מוריה זיסוביץ', אני מנהלת חטיבת תכנון ואסטרטגיה ברשות התקשוב הממשלתי, שהיום נמצאת במשרד הדיגיטל הלאומי, לפני שנה הייתה במשרד ראש הממשלה, ועוד חודש, מי יודע, אני לא יכול לנחש, כל משרד זוכה, מה שנקרא. אז על מה אנחנו לא הולכים לדבר בשעה הקרובה, למרות שזה חדשנות, לא רחפנים, לא ארכיטקטורות מאוד מסובכות להעלות דברים לענן, לא רובוטים, לא מכוניות אוטונומיות, למרות שאני אישית מאוד חובבת, וגם לא מציאות רבודה, סטרימים או כל דבר כזה, צורות תשלום מתקדמות וכו'. אז על מה אנחנו כן יכולים לדבר, כי אמרתי רק מה לא. אז אני אסביר קצת את חוקי הפורמט ומיד אחר כך נצלול לתכלס. אז כל הכללות שאתם רואים כאן למעלה, כל מי שמגיע מתחום המחשוב יודע שאין buzzword בתחומי התוכנה או המחשוב בכלל שהוא לא שלוש אותיות באנגלית. אז אני, אין כאלה, אני לא הולכת לדבר עליהם, אין מושגים טכניים לא ברורים, לא צריכים שום ידע טכנולוגי מקדים, הכל פתוח, מתאים לכולם. תשאלו שאלות, תעצרו אותי, תשאלו, תתעניינו, זה מצגת מאוד ארוכה, אין לי תכנון להגיע עד הסוף, למרות שאני מדברת די מהר, ואם לא תעצרו אותי אני אגיע, אבל זה לא ככה זה אמור לרוץ. אני יכולה להגיד, נדבר על זה עוד רגע, יש לי שקף בנושא, אני יכולה להגיד וואלה, לא יודעת, אני צריכה לבדוק, אני אחזור אליכם. כל הנושאים שאני הולכת להראות פעילים כבר היום, אפשר להתחיל מיד לעשות בהם שימוש, תקבלו את המצגת במייל או בכל פורמט שאתם רוצים. אם לא עניתי על משהו, אם משהו עדיין לא ברור, זה המייל שלי בעבודה, יש לכם גם את המייל שלי לא בעבודה, מי שלומד איתי, טלפון, מה שאתם רוצים, אשמח להסביר ולפרט. אז למה לחדש? אם תראו את הציור הנפלא הזה, תראו איפה אתם מוצאים את עצמכם. אני באופן כללי מאוד אוהבת את ה-VP of Hype או VP of Buzzwords, ככה אתה נשאר גם VP אבל אין לך שום תוכן מהותי. ככה נראה, לא מעט ארגונים מוסיפים עוד VP, עוד VP, CDO, CDI, CDA, CD, הכל. יש לנו עוד ועוד ועוד נושאים, עוד ועוד אנשים שיש דיגיטל בשם שלהם, אבל בתכלס, מה הם עושים? האם אנחנו רוצים להיות כמו החברות האלה, או כמו החברות האלה? האם אנחנו רוצים להיות חדשניים ומתקדמים, וכשאני אומרת אנחנו, אני אומרת אנחנו כממשלה, או שאנחנו רוצים להגיד, אז מה, אנחנו מונופול, מה תלכו לרשום בטאבו במקום אחר? גם אם אנחנו נעשה את זה עם יתדות, בכתב יתדות על סלעים,
עדיין אתם תבואו אלינו, אין אופציה אחרת. אבל אנחנו לא חושבים ככה. אז אמרנו, אנחנו לא רוצים שיעשו לנו דיסטרקשן, אנחנו, זה אחת הסיבות לחדש. הסיבה השנייה זה העולם משתנה. מישהו יודע איפה זה צולם? התמונה הזאת? נחושים? זה צולם בבית הלבן. לא, זה צולם, אם תסתכלו, אתם רואים כאן אצלו, באיטליה, בוותיקן, כשנכנס לאפיפיור החדש. הברכה הראשונה של האפיפיור החדש, היא צולמה בכל כך הרבה סמארטפונים, ואם זה לא משהו שמעיד שהעולם משתנה, אז מה מעיד אם מצלמים עכשיו מיסות דתיות בטאבלט? הסיבה הנוספת היא סיבת הטכנולוגיה. אם אנחנו מודדים הצלחה של טכנולוגיה כלשהי ב-50 מיליון משתמשים, לא רק טכנולוגיה, כל שיפור תעשייתי כלשהו, אתם רואים של הטלפון הקווי, הפושטי, שיכול להיות שיש אנשים שאף פעם לא ראו כזה אפילו, לקח 75 שנים להגיע ל-50 מיליון משתמשים, לרדיו 38 שנים, וככה אנחנו הולכים למטה למטה, וזה קצת לא עדכני, כי פוקימון זה הכי טוב פה, לפוקימון לקח 19 ימים להגיע ל-50 מיליון משתמשים. זה אומר שהטכנולוגיה מאיצה ומתקדמת, ומי שלא רץ קדימה איתה, יישאר מאחור. הסיבה הנוספת, אתם רואים עוד CX'ים למיניהם, פעם המנכ״ל הוביל את הטרנספורמציה הדיגיטלית, או המנהל הטכנולוגיות, אבל היום היה קוביד, השנה האחרונה הוכיחה שלא רק שאנחנו חייבים לעשות טרנספורמציה דיגיטלית, זה כבר מס, זה כבר גיוון, זה כבר משהו שהוא כמו חשמל. חייבים לעשות דברים בדיגיטל, כי זו הדרך שהעולם עובד בה, וזו הדרך שהעולם עבד בה במשך שנה, ועבד ממש ממש לא רע. יש לנו נקודת התחלה מצוינת, אנחנו סטארט-אפ ניישן, לא רק בגלל הספר שיצא וקרא לנו סטארט-אפ ניישן, אלא בגלל שגם בנתונים אובייקטיביים, יש לנו הכי הרבה סטארט-אפים ביחס לגודל האוכלוסייה, יש לנו הכי הרבה השקעות ביחס לגודל האוכלוסייה בחדשנות, יש לנו הכי הרבה השקעות של קרנות הון סיכון ביחס לגודל האוכלוסייה, ואנחנו מתחילים ממקום ממש ממש טוב. האנשים שאנחנו עושים בשבילם שירותים בממשלה הם הילד החמוד הזה, שיגדל, וכבר התמונה הזו צולמה לפני, כאילו, היא נלקחה מאיפשהו לפני איזה 5 שנים, אז יש להניח שהוא כבר משחק פורטנייט, אבל חוץ מזה שהוא משחק פורטנייט, הוא גם תכף ממש מעבר לפינה יוציא את התעודת זהות הראשונה שלו, ויתחיל לצרוך שירותים ממשלתיים. הוא רגיל, ואתמול למדנו באחד השיעורים על הדורות, דור ה-Z, אז הוא כבר מעבר לדור ה-Z, לא יודעת איך יקראו לדור הבא, אבל הוא... אלפא, דור אלפא. אלפא, כנראה, יכול להיות בחיים מחדש, דור ה-A. והוא כבר מצפה לקבל את כל השירותים שלו דיגיטליים, אבל לא רק דיגיטליים, נוחים, פשוטים, שהם פלאג אנד פליי, שאתה לוחץ וזה נותן לך, אין לו סבלנות לממשלה ולכל השטויות שלה ולטפסים שלה ולתחתום פה, פה ופה ותביא הצהרה מעורך דין. זה לא יעבוד, זה לא יחזיק. אנשים התרעמו מאוד, ואנחנו רוצים לתת שירות טוב. עוד סיבה, אם תסתכלו כאן על הנתונים מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אתם תראו שלפני, בערב ראש השנה שעבר, היינו 9.2 מיליון איש, אנחנו צפויים להגיע ב-2030 ל-11.1 מיליון איש, וב-2048 ל-15.2 מיליון איש. עכשיו, אם אנחנו לא נעביר חלק משירותי הממשלה לצורה דיגיטלית, אנחנו צריכים להגדיל ב-40% את עובדי המדינה, את הלשכות, את החניות, את המבנים שבהם יושבים כל האנשים האלה ונותנים קבלת קהל, את השעות של קבלת הקהל. זה מה שנקרא doesn't scale. אם אנחנו לא נחשוב מחוץ לקופסה, אם אנחנו לא נחשוב איך אנחנו נותנים שירות שהוא הרבה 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 יותר טוב ויעיל, אנחנו לא נצליח לתת שירות לכל האוכלוסייה הזאת בשנים הבאות. אם אנחנו מסתכלים קצת מהפן הכספי, אם אנחנו לוקחים מחיר ממוצע של פעילות דיגיטלית,
במחיר ממוצע, כמה זה עולה לממשלה לתת לאזרח פעילות כזאת, נניח נקרא לזה X. אנחנו רואים שאם אנחנו עוברים לפעילות, לפעולה טלפונית, זה כבר יהיה 20X, ואם אנחנו עוברים לפעולה פיזית, והבן אדם באמת מגיע ללשכה, זה כבר 50X. כלומר, מבחינה כלכלית, והכלכלה של הממשלה היא הכלכלה של כולנו, כי מדובר בכספי ציבור, צריך ללכת כמה שיותר על פעולות דיגיטליות. אם אנחנו עושים חישוב קצר על התוצר למשק, על האובדן התוצר למשק, אנחנו עושים כאן חישוב, אני אלך איתכם על זה, אנחנו בחנו רק בלשכות הרישוי, אמרנו פריון לשעת עבודה כמו שהוציאו במשרד הכלכלה ב-2017, נמדד ב-160 שקל לשעה, משך קבלת השירות בממוצע, כולל נסיעות, הוא 3 שעות, ואני אופטימית, בסדר, אין תור, אין זה, הגענו, מצאנו חניה, נכנסנו באמת, או קבענו תור מראש, או באמת היה מעט תור, נכנסנו, ישבנו מול הפקיד, הלכנו 3 שעות. 3 שעות של אובדן תוצר. מספר המבקרים בלשכות הרישוי הוא 2,900,000 ומשהו אנשים בשנה, אז החישוב הולך ככה. ביום אנחנו מאבדים 7 מיליון שקל, בחודש אנחנו מאבדים 116 מיליון שקל, בשנה אנחנו מאבדים 1.4 מיליארד שקל של תוצר, כשאנחנו מדברים רק על משרד הרישום. יש כ-50 משרדי ממשלה. אתם יכולים, נכון, לא כולם מקבלים קהל, אבל הרבה מהם מקבלים קהל, ואנחנו יכולים להכפיל את זה ולהבין כמה כסף מתבזבז, כמה אנשים צריכים ללכת לקבל את השירות הממשלתי שלהם, במקום בלחיצת כפתור, וממש הגעה פיזית לקבלת הקהל. אני חושב שהעלות היא מאוד חלקית. יש פה גם את העלות של להכין את כל הניירת, להגיע, לתקן טעויות שקרו, וגם כמה שלא עשו בזמן הזה שיוכלו לעשות אחרת, כאילו opportunity cost. נכון, לגמרי זה היה חישוב מאוד מאוד חלקי, רק שתרגישו את המספרים שאנחנו מדברים עליהם, לאן אנחנו יכולים להגיע, אם נעשה את זה כן, כמו שצריך. אז כאן יש לכם ריקאפ קטן של כל מה שדיברתי עליו, יש לנו נושאים סוציולוגיים שאנחנו רוצים, שבגללם אנחנו צריכים לחדש, דמוגרפיה, כלכלים מיקרו ומקרו, וכמובן הטכנולוגיה. אוקיי, אז נו, אז למה אנחנו לא מחדשים? אז על אף שאני, כאילו, לא יודעת, כנראה נשמעת לכם מאוד חדשנית, אני מגיעה מאחד הגופים הכבדים ביותר שיש במשק בישראל, או בכלל בעולם. ממשלות זה ארגון עם אימא של האנטרפרייז, בוא נקרא לו, זז לאט, מאוד לאט, הכל שינוי תהליכי, כל שינוי ארגוני הוא כואב וקשה, והתרבות הארגונית היא לא חדשנית כל כך. מצד שני, הטכנולוגיה שואטת קדימה כמו הרכבת כאן, או כמו שמאז שנת הקורונה כולנו אומרים באופן אקספוננציאלי, והאפליקציות והיישומים רודפים אחריה קצת יותר לאט, תמיד הטכנולוגיה מאוד חדשנית, אבל עד שעושים למימוש לוקח קצת זמן, אבל התרבות הארגונית עובדת לאט, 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 ובממשלה על אחת כמה וכמה, כל השינויים האלה הם שינויים מערכתיים כואבים. וכאן מגיעים אנחנו, מה זה מהחלטת הממשלה שהקים אותה? אנחנו בעצם, ומה אנחנו בעצם עושים? כמה דברים. אנחנו קודם כל כן. אני יכול להגיד הערה מצד היזמות? אני חושב שיש פה, מצד הניסיון שלי וגם פשוט מחשבות שאני מקשיב לך, אני רואה פה שני בעיות. הבעיה הראשונה היא, מיזם בדרך כלל צריך מאוד מהר להבין מי הוא הלקוח ולמה הוא משלם. ואני חושב שבדוגמה שאת נתת, לא ברור
מי בעצם הלקוח ומי יש לו את החוסר וישלם עבור חדשנות. אולי זה בעיה עקרונית יותר במרחב של גופטק, שיזם קשה לו להבין, הרי האזרח הפשוט שמאבד את השלוש שעות, זה לא מספיק אינצנטיב לקנות אפ או מוצר שיקדם אותו, אבל בצורה מערכתית העלות היא עצומה, והממשלה לא נותנת תמריצים ליזם, את יודעת, זה יש פה דיסקונקט. כן, אבל לא, כרגע מה שאני הולכת להראות במצגת הזאת, היא בעצם פחות יזמות פרופר טכנולוגית, ויותר שימוש בטכנולוגיות קיימות כדי לתת שירות טוב יותר לאזרחים. אוקיי? הצד היזמי כאן לגמרי, הצד של הסטארט-אפ ניישן שנכנס לכל מיני טכנולוגיות חדשות ומוצרים מאוד מאוד חדשים, הוא אמנם נעשה, אבל לא על ידינו, קודם כל על ידי רשות החדשנות, ואנחנו כאן כדי לתת שירות טוב יותר לאזרחים. מבחינתנו הלקוח הוא האזרח, הרציונל של לתת לו שירות טוב יותר, על אף שלא מדובר כאן על שום אינסנטיב כלכלי, הוא בוודאי לא משלם עליו, הוא שלטעמנו ולטעמי במיוחד, זה התפקיד של הממשלה. התפקיד של הממשלה היא לשפר את איכות החיים של האזרחים שלה. אבל מהו האינסנטיב? את יכולה לקחת את אותו כיוון המחשבה, לשאול משרדי הממשלה, מהי האינסנטיב להשתתף וליזום או להשתתף ביוזמה? אז תקרא לי תמימה, ותכף אני אראה לך את היוזמות שכבר קיימות, הן כבר יוזמות, הן מוצרים עובדים. אז זה יהיה מאוד מעניין. אבל האינסנטיב של רוב האנשים שעובדים בממשלה, הוא לשפר את איכות החיים של האזרחים. באמת, אני אומרת, זה נשמע לכם מאוד מופרך ומאוד כאילו, לא יודעת, נאיבי, אבל זאת האמת. רוב האנשים שעובדים בממשלה, מטרתם היא לשפר, באמת, לשפר את החברה בישראל, לשפר את האיכות של השירות הממשלתי, לתת כמה שיותר לאזרח, ואני אראה את זה בכמה וכמה דוגמאות, אז אולי תאמינו לי יותר בסוף, אבל אני יכולה להגיד על עצמי, שזאת הסיבה שאני עובדת בממשלה ולא הולכת, בוא נגדיר את זה, לעשות יותר כסף בחוץ, אוקיי? זאת הסיבה, זה השליחות לצורך העניין. אז אני אספר קצת מה אנחנו עושים. אז אנחנו מפתחים שירותים מקוונים לאזרחים ולעסקים, מפתחים פלטפורמות טכנולוגיות לשימוש על כל משרדי הממשלה. משרדי הממשלה בנויים ככה שבכל משרד ממשלתי יש אגף מערכות מידע משלו, אנחנו הגוף המקצועי שמנחה את כולם וגם נותן להם לא מעט תשתיות וסטנדרטים איך לפעול. אנחנו מקדמים את איכות השירות הממשלתי לציבור, גם כמו שאמרתי בכל הדברים שאני אראה, וגם על ידי יחידה יהודית שיושבת ברשות התקשוב, היחידה לשיפור השירות, שהיא מודדת ועוסקת בלשפר את השירות הממשלתי בכל הרבדים, דיגיטליים או לא, כאילו כל הרבדים של השירות הממשלתי. אנחנו מנחים את כל אגפי מערכות המידע, כמו שאמרתי, במשרדי הממשלה, בכל הסטנדרטים, מאיך מנהלים פרויקט ועד איך יוצרים מסע לקוח ראוי לצורך העניין, דרך איזה טכנולוגיה להשתמש, איזה טכנולוגיה לא להשתמש, מה הכיוונים שאנחנו הולכים מבחינת הון אנושי טכנולוגי וכולי בממשלה. אנחנו קובעים אסטרטגיה תקשובית ממשלתית, ואנחנו כמובן עושים את הכל תחת מעטפת של הגנת סייבר ממשלתית, שכמובן בלעדיה אי אפשר. אז בצד כאן אתם רואים את החזון שלנו, אבל אני אלך לדברים שמובילים אותנו. רשות לתקשוב שמה לה למטרה לעשות שני דברים, להוריד את הנטל הבירוקרטי לאזרחים ולעסקים, ולהעלות את האפקטיביות הממשלתית. אנחנו חושבים שהדברים האלה שלובים אחד בשני. אם נוריד את הנטל הבירוקרטי לאזרחים ולעסקים, אז נעלה את האפקטיביות הממשלתית, כי במקום להתעסק עם האזרחים והעסקים שלא מרוצים מהשירות, נוכל לעשות דברים שאותם הממשלה רוצה לעשות. ואם נעלה את האפקטיביות הממשלתית, אז ירד הנטל הבירוקרטי. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו מנסים לנהל ולמצות את המידע, שאני אפרט על זה עוד קצת בהמשך, לייצר שירותים דיגיטליים מתקדמים, לתת שירות איכותי, לעשות הגנת סייבר כמובן לכל מה שאנחנו עושים, לטפח מנהיגות ומצוינות טכנולוגית בממשלה, לייצר משילות על כל גופי מערכות המידע בממשלה כדי לייצר שירות אחיד וטוב, ואת כל זה אנחנו עושים תחת האמונה
שאנחנו שליחי ציבור, כלומר המידע לא שלנו, השירותים לא שלנו, ההחלטות שאנחנו מקבלים, אנחנו עושים אותם בשם הציבור, ולכן אנחנו עושים את הכל תחת מעטפת של ממשל פתוח. אנחנו משתדלים כמה שיותר להיות שקופים ולהגיד בדיוק מה אנחנו עושים, באיזה כספים אנחנו משתמשים, ולתת לאזרחים את ההרגשה שאנחנו לא מסתירים כלום, כי אנחנו באמת לא מסתירים. אז איך זה נראה? אם עד 2017 ככה נראו אתרי משרדי הממשלה. אתם רואים כל אתר נראה אחרת, כל אחד שם באמצע את מה שחשוב לו, ואזרח שעכשיו בא ורוצה להוציא איזה אישור, לשנות איזה משהו, הוא היה צריך לדעת איזה משרד נותן את השירות הזה, ולחפש אותו באתר המתאים של המשרד, שימו לב שוב, כל האתרים בנויים אחרת, לך תחפש. היום זה נראה ככה. אתה נכנס, יש לך כאן חיפוש דמוי גוגל כזה, אתה מחפש את השירות. לא מעניין אותך איזה משרד זה, מי נותן אותו, אם זה כמה משרדים, אם זה רק אחד, אם זה ניתן רק מאוקטובר עד נובמבר או כל דבר אחר. אתה מחפש, אתה תגיע ישירות לשירות. אתה תרצה לראות את התוכן של המשרד עצמו, אתה יכול לעלות למעלה לגופי ממשל, לבחור את המשרד ולראות את דבר השר, דבר המנכ״ל, כל מה שתרצה. אבל ההנחה אומרת, שאתה רוצה לקבל שירות מהממשלה, ואם אנחנו, אנחנו הרי בתואר שהוא בו שיווק, ואנחנו הבנתי, כאילו, בתחומי השיווק אתה רוצה להשאיר כמה שיותר את, את הלקוח שלך באתר, ושיקנה כמה שיותר, ויסתובב כמה, כמה שיותר זמן, אז בממשלה אנחנו רוצים להשאיר אתכם כמה שפחות זמן. תבואו, תעשו את השירות, תקבלו את השירות שאתם רוצים, תהיו מרוצים, תמשיכו בדרככם. אנחנו לא מחפשים טראפיק, אנחנו מחפשים חוויית שירות טובה. אפשר לשאול שאלה? אוי, סליחה. תשאל איגור, אחר כך אני. תודה מאוד. יש דרך בעצם אצלכם לדעת אם האנשים שהשתמשו בשירותים מרוצים, לא מרוצים, כן. מקום לביקורות, חוודים. בוודאי, בוודאי, ויש לי שקט על זה. אוקיי. יש לי שקט, אני מראה בדיוק את זה, אבל בהחלט, כן. טניה, רצית גם. כן, זה מתחבר למה שאיגור אמר, אבל אם אנחנו מדברים, אוקיי, אתם לא מעניין אתכם הזמן השהייה, אבל כן אולי מעניין אתכם איפה התהליך נעצר, או האם הוא הסתיים, האם יש פה, את זוכרת, לימדו אותנו בעצם לפנות חזרה לבן אדם, להגיד רגע, עצרת פה, תרצה להמשיך, זה דברים כאלה בהחלט, שקיימים, מתוכננים. בהחלט קיימים, בחלק מהמקומות קיימים, חלק מהמקומות מתוכננים. אנחנו שואפים למה שנקרא תהליך דיגיטלי מלא, כלומר, אין אצלנו יותר שירותים של, הנה, מה הבעיה? זה שירות דיגיטלי, בוא תדפיס את זה, תסרוק ותשלח. לא קורה יותר. לא שולחים בפקסים, לא... אנחנו שואפים לתהליך דיגיטלי מלא, שלחצת על אוקיי בסוף, או בצע, או לא משנה מה, קיבלת אישור למייל שביצעת, וזהו, אתה סיימת. גם אם זה ייקח למשרד עוד כמה ימים, כי הוא צריך לבדוק משהו, הוא כבר ישלח לך את האישור שיהיה מוכן. מבחינתך, התהליך הסתיים. יש לי גם שאלה לגבי האתרים עצמם. רציתי לדעת, יש לכם מערכת של hotspot, ועל פי מה עשיתם UI UX, והאם המשתמשים בהכרח נוגעים בנקודות שתרצו שיגעו בהם, והאם הם לא מחפשים כפתורים מסוימים? אני שואל את זה כי אני עברתי איזשהו תהליך של העברת רישיון במשרד הרישוי אצלכם באתר, ו... לבחור שהיה מולי, שעשינו את ההחלפה של הרישיון, לקח הרבה זמן למצוא את הכפתורים. וואלה. אז אני אשמח לדעת למה לקח הרבה זמן, אבל אני אגיד לך ככה. בהחלט עשינו כאן לא מעט עבודה, לא מעט, גם לקחנו כמה חברות שנעשו לנו את המסע לקוח, וגם אנחנו כל הזמן עושים לזה מדידות, שולחנות עגולים, סקרים באינטרנט, מה לא, כדי לדעת באמת איך משתמשים בזה, ויש גם, אנחנו עושים גם מחקר לא קטן עם כלים של מחקר אתרים, גוגל אנליטיקס ודומה, כדי להבין בדיוק
לאן הולכים, מה הולכים, מה טוב, מה רע, והמתיחת פנים הזאת שאתם רואים כאן עכשיו גם באנגלית וערבית, היא מתיחת פנים שנעשתה לא מזמן, גם לפני כן האתר כבר עבר מתיחת פנים, אבל זה עכשיו משהו באמת של החודש האחרון, שהוא בלוק אנד פיל חדש, וגם בפלואו חדש לגמרי, כתוצאה מכל הבדיקות האלה שנעשו. יש לכם תהליכי בקרה? זאת אומרת, האם באמת הפעולות קרו כפי שהן צריכים לקרות? כן, יש לנו בכמה רמות תהליכי בקרה, גם עם כלים אוטומטיים, אבל גם עם נקודה שאני אגע בה עוד מעט, יש לנו מה שנקרא מענה ממשלתי מרכזי, שבעצם נותן את התמיכה לכל האתרים האלה, והוא נוגע בהמון משתמשים לאורך היום, וגם משם אנחנו מסיקים תובנות להבין איפה אנשים מתקשים. המון מהסיבות או מהתכונות החדשות שנתנו לאתרים, זה בגלל אינפוט שהגיע ממשתמשים שלא הצליחו למצוא משהו, או חיפשו את השירות ולא מצאו אותו, או לא קראו לו נכון, או חושבים שקוראים לו אחרת. המון כן. דברים כאלה משתנים אורך כל הזמן, בוודאי ובוודאי ברמת התוכן שמשתנה כל הזמן. יפה. אוקיי, אז נמשיך. עד עכשיו הראיתי לכם אתרי תוכן. אתרי תוכן זה יפה מאוד, אבל זה לא באמת חוויית שימוש מאוד מתקדמת. כלומר, אם אני נותנת לכם אתר פתוח שבו אתם צריכים להכניס את כל הפרטי זיהוי שלכם, אני כממשלה יכולה לתת לכם מעט מאוד שירותים. בשביל שאני אתן לכם שירות שהוא מתאים עבורכם, בשביל שאני אשנה לכם כתובת, בשביל שאני אתן לכם לרשום את הבית שלכם או להעביר בעלות על הרכב, אני חייבת לזהות אתכם בצורה ממש ממש טובה, בצורה יותר טובה מאמזון ויותר טובה מפייסבוק, ואפילו יותר טובה מבנק לאומי, כי הנזק שאתם יכולים לעשות, אם אני מזהה אתכם לא נכון ואתם מעבירים למישהו אחר בעלות על הבית, הוא מאוד מאוד גדול, והוא פוגע בכל האמנה הממשלתית, נקרא לזה, שאומרת, אני מזהה אתכם כאזרחים עד הסוף, ואז אני יכולה לתת לכם שירות. ולכן הוקמה מערכת ההזדהות הלאומית. מערכת ההזדהות הלאומית היא מערכת מה שנקרא רבה 3, רמת בטיחות אימות 3, בהתאם לכל מיני הגדרות של כל מיני גופים. והרישום אליה נעשה על ידי שימוש בשני מאגרים נפרדים, זאת אומרת או תעודת זהות ודרכון, או תעודת זהות וכרטיס אשראי, שאנחנו לא סולקים בו, לא לוקחים שום כסף, רק בודקים שאתם רשומים כבעלים של הכרטיס אשראי. יש לנו עכשיו גם אופציה, בקרוב תהיה מול קופות החולים, שני מאגרים, אבל תמיד לזהות אתכם בצורה בטוחה. וזה בעצם השער לכל הדברים שאני עכשיו הולכת לדבר עליהם. זה מערכת ההזדהות. אם תראו את הרישום למערכת ההזדהות, כאן יש לנו את קוביד במרץ, זה אמנם רק עד אוגוסט, אבל אתם רואים שגם זה גדל באופן אקספוננציאלי, כי כולם עברו לצרוך שירותים, גם ממשלתיים, מהבית. אז מה נותנת לי? כן. השירות הזה של הזדהות שהראית, אני בדיוק נתקלתי בו לא מזמן, אני חייבת להגיד שהוא לא כזה אינטואיטיבי, נגיד ככה. הוא קשוח. הוא קשוח, כן. הוא קשוח, אני אגיד לך גם למה. זה קצת מטריד, את צריכה להזין המון פרטים בשביל ההרשמה הראשונית, מה שנקרא הרכשה. והסיבה שאתה צריכה להזין המון פרטים זה כי אחרת אנחנו לא נדע שאת זאת. ואין דרך כאילו לעקוף את זה. זאת אומרת, אם אנחנו היינו עושים את זה, תזדהה, כאילו, תתחבר עם חשבון גוגל, תתחבר עם חשבון פייסבוק, כממשלה אנחנו לא יכולים לקחת את הרמת הזדהות הזאת ולהגיד, אין בעיה, טוב, טניה, יש לך חשבון גוגל, אחלה, אז בואי עכשיו שאני את הכתובת. זה לא מספיק חזק. אני מבינה בתור בן אדם, וגם בתור מישהו שתכנת את המערכות, אני מבינה את המורכבות הזאת, אבל לבן אדם הרגיל, זה אני אומרת לך, הרבה התייאשו, אלא אם כן הם פשוט אין להם דרך אחרת,
כי הם צריכים לקבל כסף. גם העובדה שצריך להשתמש בשני המכשירים, גם טלפון, גם מחשב, לא לכולם גם יש את הסמארטפון, יש פה איזשהו קושי עדיין. תראה, ההזדהות לכל אורך הדרך, זאת אומרת גם אחרי ההרכשה הראשונית, היא תמיד עם קבלת קוד לטלפון. עכשיו את זה אנחנו מכירים מהרבה מאוד מקומות, גם כשאנחנו מתחברים לפת חולים, אנחנו מקבלים קוד בטלפון. זאת אומרת, זה משהו שהוא בסיסי ברמת ההבטחה הנדרשת במקרה הזה, ולצערי אני יכולה להגיד שככה זה יישאר. זאת אומרת, אנחנו חייבים שיהיה לך משהו שהוא שלך ומשהו שמסרת כדי לוודא שאתה זה אתה. וכל ירידה ברמת הבטחה כזאת היא פרצת הבטחה שמחכה לקרות. ואנחנו, כמו שאתם יודעים, במאגרי הממשלה מותקפים בלא מעט, ולכן זה משהו שאנחנו מגנים עליו. יש אולי חשיבה להשתמש ב-AI יותר, את יודעת, זיהוי פנים, זה כן, כל מיני דברים כן. כאלה. זה כן, על זה אנחנו בהחלט חושבים. גם ה-AI של זיהוי פנים הוא לא 100%, כאילו כל מי שמשתמש בזה בטלפון שהוא יודע שהוא לא 100%, ובטח voice recognition, אני יכולה להפעיל לך את הטלפון, אני יכולה להגיד היי גוגל והוא יופעל, זה לא כזה ה-AI, אבל כן, אנחנו כל הזמן בוחנים טכנולוגיות חדשות בשביל לעשות את ההזדהות, כל הזמן, בכל רגע נתון, כדי להקל על זה כמה שיותר, שיהיה כמה שיותר אינטואיטיבי, בלי לפגוע ברמת ההבטחה שאנחנו מחפשים. טוב, אז מה רציתי להראות לכם? הזדהינו, איזה יופי, רגע, אני רוצה שיריץ את הסרט היפה הזה. עכשיו, מה זה נתן לכם להזדהות? מה שנתן לכם זה להיכנס למה שנקרא האזור האישי הממשלתי. אתם מוזמנים כבר להירשם, my.gov.il, נותן לכם את כל הפרטים עליכם, מאפשר לכם לעשות את כל הפעולות הספציפיות המיועדות לכם, והוא עושה את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה ואינטואיטיבית. יש לא מעט שירותים, הוא מתאים לכל, כמובן, גם עובד בטאבלטים, בטלפונים, בכל הדפנים, בכל מה שתרצו. הוא נותן מידע מאוד מאוד מותאם, כלומר, אתם רואים כאן את הטאבים למעלה, אם אין לי ילדים, אני לא רואה את הטאב של ילדים, אם אין לי טאב נכה, אני לא רואה את הטאב של, את הטאב של טאב נכה. ומה יש לנו בעצם? הוא עלה להעביר ב-29.4.2019, לא במקרה לא ראיתם את הקמפיין הגדול שרצינו להוציא עליו, כי מאז לא היה תקציב מדינה, אז אנחנו לא יכולים כל כך להוציא, אבל הוא ממש מוכן ומחכה, אז ברגע שיהיה ממשלה ותקציב, נריץ גם קמפיין כזה כדי לעודד כמה שיותר אנשים להיכנס. 50 שירותים הוכנסו כבר לאזור האישי, ועוד הרבה מאוד מתוכננים, גם בזה אני אגע בהמשך. יש כבר 2 מיליון איש רשומים, וזה בלי קמפיין. אני מזכיר לכם שאנחנו מדינה של 9 מיליון איש, זה חלקם ילדים, הם לא יכולים להירשם. זה לא מעט, הרבה מאוד משרדים כבר נותנים שם שירותים. עכשיו נדבר על העברת בעלות על רכב, זה אחד השירותים הדווקא מאוד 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 פופולריים. אני, איגור, מי אמר שהייתה בעיה? שי או איגור? אני ביצעתי. אתה ביצעת, אז אני אשמח אחר כך לשמוע ממך מה בדיוק לא הסתדר לו, כי אני עשיתי את זה גם בעצמי. ממש לבד, וגם שמעתי מלא מעט אנשים. אני מבטיח לשוחח איתך אחרי זה, יש לי גם הרבה מה לדבר איתך באופן אישי. סבבה. מדובר כאן בתהליך שחוסך את הדבר הסנוב ביותר על מוכרי או קונה מכוניות, ללכת לעמוד בדואר. אפשר לעשות את זה כבר במכון בדיקה, או אם בחרתם לא במכון בדיקה, אז ליד המדרכה, איפה שתרצו. שני המוכר והקונה נכנסים לאזור האישי, שניהם נרשמים, אם הם לא רשומים כבר, מי שמוכר את האוטו בוחר את הרכב מהרשימת רכבים שלו, אומר אני רוצה למכור אותו, מזין את התעודת זהות של הקונה, הקונה מקבל הודעה, האם אתה באמת רוצה לקנות? כן, ונסגר את העסקה, זה עובר בעלות, מיד
מי שקנה את הרכב רואה אותו ברשימת כלי הרכב שלו, ובזה הוא סיים את התעסקותו עם משרד התחבורה ומשרד הרישוי. אחד השירותים הפופולריים ביותר שעובדים איתם אצלנו, זה הצלה להרבה מאוד אנשים וחיסכון ענק בזמן. אתם חושבים על כיוון של בלוקצ'יין בתחום הזה? זה מאוד מזכיר לי סמארט קונטרקטס, בלוקצ'יין. אז זה נכון, כאילו שזה מזכיר סמארט קונטרקטס, אבל בלוקצ'יין נועד בדרך כלל למקום שאין לך רגולטור, זאת אומרת, שאין לך ידיעה מי זה שיודע אם המידע תקין או לא, אבל כאן אנחנו מדברים על מידע ממשלתי, זאת אומרת, הוא כתוב במשרד התחבורה, משרד התחבורה הוא האחראי לוודא שהמידע תקין, והוא זה שנותן את האישור שהמידע תקין. לכן כן. במקרה הזה בלוקצ'יין קצת פחות מתאים, יש דברים שאנחנו עושים עכשיו עם בלוקצ'יין שהם יותר, כאילו יותר בשוליים, אבל כל הרישום הממשלתי הוא רישום ממשלתי, אנחנו כן. לא נדרשים לבלוקצ'יין, ועוד אף פעם כן. לא מכירה הרבה ערעורים, זאת אומרת זה לא שמישהו מציג לך את הרישום הנהיגה שלו, אתה אומר לא, מה זה משרד התחבורה, אני רוצה משהו יותר חזק. אז זה נקודה מאוד חשובה, אני לא חשבתי על זה, כי הממשלה זה נקודת הטראסט, ולכן אין את הצורך של דיסטריביוט הטראסט. שכבר לא יפתחו במה שרשום אצלנו, אנחנו כבר בבעיה אחרת לגמרי. כן, כן, מעניין. אנחנו גם עובדים על שירותים בפוש, הרעיון אומר שיוצאים ממחלקת יולדות, עם התינוק שרק נולד, מקבלים הודעה, שימי לב, טניה, אני הולכת עלייך, המענק דמי לידה הוא עבר לחשבונך, זה החשבון שרשום אצלנו, האם מאשרת? וזהו, לא צריך לפנות לאף אחד, ולא צריך לדבר עם אף אחד, והזכויות מגיעות באופן אוטומטי. זה גם פרואקטיבי, כאילו, מגיע לך? כן. אולי את לא יודעת, מגיע לך? אז בדיוק, הנה, בדיוק הובלת אותי לשקף הבא. כבר היום, אם לא ידעתם, גם מוזמנים לבדוק, יש מחשבון או מנוע זכויות לאומי. אפשר להיכנס לשם ולתת המון המון פרטים על עצמך ולהגיד אני בגיל כזה וכזה ויש לי שלושה ילדים ואני עובד ככה ולא עבדתי ככה וכולי וכולי וכולי, ואז אתה בסוף מקבל את הדף הזה של זכויות שעשויות להתאים לי, ואתה יכול לעבור לכיצד לממש את הזכות, ואתה יכול להכניס עוד ועוד שאלות ולקבל עוד זכויות שיכולות להתאים לך, אבל כרגע ברמה הלא מזוהה באופן פרטני. אנחנו עכשיו עובדים על להכניס את מנוע הזכויות הזה לתוך האזור האישי, זאת אומרת שאם אני אכנס יגידו לי מה הזכויות שלי באופן מותאם ב-100%, לא 75% או כנראה יש לך סבירות גבוהה, אלא אתה, זה הזכויות שמגיעות לך, אתה יכול ללחוץ כאן כדי לממש אותה, או בשלב העוד יותר להתקדם, אלה הזכויות שלך, העברנו לך כסף לחשבון. זה כבר עוד שלב אחד קדימה, שהאזרח בכלל לא יצטרך להתעסק עם זה. זה מדהים. תודה. אני לא רואה פה החזרי מס, מוריה. החזרי מס גם יהיו, אל תדאגי. כן, כן. גם על זה. עד עכשיו דיברתי דיגיטל, שירותים דיגיטליים. אנחנו ממשלה, לא כולם יכולים להשתמש שירותים דיגיטליים, לא לכולם יש אינטרנט. לא כולם רוצים אינטרנט, אבל הם זכאים לקבל שירות מהממשלה, וגם הם זכאים לקבל שירות מהממשלה, בלי לעמוד בתור ולבוא לקבלת קהל. בשביל זה יש לנו 281 עמדות שירות פרוסות ברחבי הארץ, יש רשימה באתר, אתם יכולים להסתכל, שם אפשר להוציא רישיון נהיגה זמני, רישיון רכב, לשלם כל מיני דברים, לעשות תשלום על כנסות, מכנסות משטרה ועד כנסות של משרדי ממשלה, אגרות למיניהן, ומי לפני יומיים גם להוציא את התו הירוק, מי שרוצה. אם מי שלא רוצה בבית, או שרוצה את זה מודפס מאיזושהי סיבה. אנחנו כל הזמן מוסיפים שגם עמדות וגם שירותים לתוך העמדות שירות, באמת כדי לתת גם שירות למי שלא לא מתחבר לצד הדיגיטלי של העניין. אני יכול לשאול שאלה, מוריה? בטח. בשביל זה הביאו אותי לפה, לשאול שאלות, שאלה טניה. אין בעיה.
כן, מוריה, את לא מכירה את איגור, אבל הוא המפציץ שלי. אני הצעיר שבחבורה, אני זה הסקרן. השאלה שלי, אם את אומרת שצריך להתחשב גם באנשים שאין להם נגיד אינטרנט, האם הם יהיו חייבים להירשם לתוך המערכת גם בעמדות האלה, שיהיו עמדות ציבוריות? לא, לא. או שיש שירותים גם בלי צורך? שוב, הם יכולים לקבל שירותים בכל מיני רמות. זאת אומרת, אם הם בוחרים לקבל שירותים כמו לשלם רישיון רכב או דברים כאלה, הם יכולים לעשות את זה גם בלי הזדהות. אם הם ירצו לקבל שירותים, אם הם ירצו לשנות כתובת, הם יצטרכו להזדהות גם בעמדה. כי אחרת, שוב, אני לא יודעת מי עומד מול העמדה, ואני צריך לזהות אותך בשביל לעשות את זה. אם הם יבחרו לא להזדהות, הם תמיד יוכלו ללכת ללשכה הקרובה למקום מגוריהם ולעשות את זה שם. כלומר, בכל מקרה, רמת ההזדהות לא יורדת בהתאם לאיפה אתה עומד. אם השירות הספציפי הזה צריך רמת הזדהות כזאת, אז הוא עדיין יצטרך רמת הזדהות כזאת, בכל מקום. אבל הבנתי מה את אומרת, השאלה שלי היא בסופו של דבר לא מתוכננת להיות מגמה של להוריד לגמרי את הלשכות הפרונטליות ולהעביר הכל לכדי אונליין ומחשב. המגמה היא לצמצם את הלשכות הפרונטליות, בגלל שאנחנו מדינה שדוגלת במה שנקרא, יש שתי אופציות בדרך כלל לקבלת שירותים דיגיטליים בממשלות, יש מדינות שדוגלות באופט-אוט ויש כאלה שדוגלות באופט-אין. מה זה אומר? יש מדינות שאומרות, אנחנו נותנים את כל השירותים שלנו באופן דיגיטלי, דנמרק לדוגמה, אם אתה לא רוצה לקבל אותם באופן דיגיטלי, תמלא את הטופס הזה ותודיע שאתה לא מוכן. שזה אופט-אוט, כאילו קודם כל אתה בפנים, תבחר לצאת. מדינת ישראל דוגלת בשיטה הרבה יותר נקלה שאומרת אופטין. כלומר, אתה יכול לקבל את השירות גם לא באופן דיגיטלי. אתה רוצה לקבל אותו באופן דיגיטלי, בבקשה תגיד לנו, תזדהה, תתחבר למערכת ותקבל ככה את השירותים שלך. זו גישה כאילו יותר מקלה מבחינה משפטית, כלומר היא פחות קופה. יש לנו... אני חושב שצריך לעשות אינסנטיב, צריך להיות מס לא דיגיטל. אם לא משמשים בדיגיטל, הרי יש לזה עלות, אז צריך לתת מס. אז אנחנו עוד לא בשלב המס, אנחנו בשלב הנחמד של האירועים, אנחנו כרגע רוצים שכמה שאנחנו מניחים שככל שהשירותים יהיו יותר טובים ויותר מתקדמים ויותר נרחבים, ישתמשו בהם יותר ויותר אנשים, בינתיים זה נכון, אני אראה לכם עוד מעט כמה גרפים בנושא, ולכן אנחנו עוסקים בלשפר את השירותים שלנו ולא לייצר חוקים שקופים על אזרחים דברים, שם אנחנו משקיעים את האנרגיה. אז כמו שראינו את האזור האישי לאזרחים, אותו דבר אזור אישי לעסקים שנולד ממש עכשיו בחודשים האחרונים, והוא נועד להוציא את בעל העסק מהפלונטר האינסופי מול הממשלה, שהוא צריך להתרוצץ בין אינספור משרדים, בשביל לייצר כל דבר, בעצם מלהקים עסק ועד לתחזק עסק, עכשיו אגרות לעסק, אז כל הרעיון של האזור האישי לעסקים, הוא באמת כדי להקל על בעלי העסקים. אנחנו מתחילים עם עסקים קטנים, אנחנו מתקדם גם לעסקים הגדולים מאוד. כאן אנחנו רואים שאותו שלומי בן טובים, שהוא כנראה עורך דין, הוא מייצא כמה וכמה עסקים, הוא יכול לבחור ביניהם ולהגיד במי הוא עכשיו מטפל ומה הוא רוצה לעשות עבורה. אנחנו בכלל דוגלים, כל מה שהראיתי לכם, אנחנו דוגלים לא בדיגיטציה של תהליכים, שאם אנחנו נוקחים כאן את הדוגמה הזאת, למה לכל הרוחות וזו תמונה אמיתית שצולמה, לפני הטרנספורמציה שעשינו, למה בבקשה לקבלת תעודת לידה שאני מבקשת מהממשלה, אני צריכה להזין מהשם משפחה שלי, שם האב, שם האם, השם הפרטי באנגלית, התאריך לידה, המין, הלאום, את כל זה הם יודעים, הם הממשלה, בשביל מה צריך לבקש את זה שוב? ולכן אנחנו לא עושים דיגיטציה של תהליכים, אנחנו יוצרים תהליך דיגיטלי, והיום בקשה לקבלת תעודת לידה נראית אחרת, מזינים תעודת זהות, בוחרים את הילד ולחצים אוקיי, ותעודת זהות תגיע אל המקום שאליו בחרת, תעודת לידה. איך נראה היום בחירת שם לנולד? הכל ממולא אוטומטית, אתם רואים, נכנסתי, הזדהיתי, כתוב לי מה תעודת זהות של הנולד שעוד אין לו שם, אצלי,
כן? לא, זה לא שהם מסתובבים עם הרבה מאוד ילדים שאין להם שם בכל רגע נתון. מה התאריך לידה, מה מין, אתם רואים, זה רק כתוב פה, לא, זה לא באמת אפשר לשנות, זה רק שתדע שזה זה, זה הילד הנכון שאתה נותן לו שם, אתה מזין כאן את השם, לוחץ אוקיי, וממשיך לחייך. קצת על דאטה. אז דאטה is the new oil, גם בממשלה, זה פשוט שקף שאני מאוד אוהבת, שמראה מה קורה באינטרנט ב-60 שניות, כאילו בדקה. אתם רואים שיש 1.3 מיליון לוגינים בפייסבוק, ו-694 אלף סקרולים באינסטגרם, ואפילו יש כאן דברים בטינדר, ווואטסאפים, ועוד מלא דברים שאני פשוט אין לי מושג מה זה טוויץ', אל תספרו, אבל כנראה זה משהו שעושים בו דברים, והמון המון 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 מידע בדקה. ובממשלה זה נראה ככה, כן, ארגזים עם כל מיני ניירות, אבל האמת שזה כבר לא נראה ככה, עכשיו זה כבר לא ארגזים עם ניירות, זה המון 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 מידע דיגיטלי בתוך המאגרים הממשלתיים. אבל מה אנחנו עושים איתו? המידע הזה הוא לא מידע שלנו, הוא מידע שלכם, הוא מידע של האזרחים, הוא מידע של כולנו בכובע האזרחי שלנו. האם יש לממשלה זכות לקחת בעלות על המידע הזה? אז אנחנו חושבים שלא, ולכן אנחנו כחלק מממשל פתוח מפרסמים את כל מאגרי המידע הממשלתיים, שאנחנו מורידים את כל המידע האישי ואת כל הדברים שהם פרטיים. אנחנו מפרסמים את זה באתר שנקרא data.gov.il, ואנחנו נותנים לכל המשק, כולל לכל היזמים ולכל הסטארט-אפיסטים ולכל המתכנתים ולכל האנשים שסתם משועממים ורוצים לדעת כמה BMW יש בישראל, אפשר לדעת את זה אגב, יש קובץ. כל מי שרוצה להשתמש בזה, אנחנו לא שואלים למה רוצים להשתמש בזה, כי אנחנו אומרים, המשק לבד ידע מה לעשות עם המידע הזה. יש לנו כבר, אני לא אקריא את כל הנתונים, הרבה הרבה מאוד קבצים ומאגרים, יש לנו הרבה מאוד צפיות בזה והרבה מאוד שימוש בזה, גם בצורות ממוכנות, כלומר מחשבים שקוראים את הנתונים האלה לתוך כל מיני אפליקציות. אני אתן דוגמה, ביוני 2018 פורסם מאגר רכבים עם תג חנייה לנכה, באוגוסט 2018, כלומר חודשיים אחר כך, היה בגוגל סטור, בדיקת תו נכה, אתה יכול להוריד אפליקציה, זה מסתמך על הנתונים הממשלתיים, אתה יכול להזין את התו נכה ולקבל האם באמת יש לו תו נכה או שהוא עובד עליך והוא סתם חונה. מדלן יושבים על המאגרים בדאטה.gov.il, מוביט יושבים על המאגרים של משרד התחבורה בדאטה.gov.il, ועוד ועוד הרבה מאוד אפליקציות שאני מעולם לא שמעתי עליהן, אבל הן יושבות על המידע שלנו, וטוב שכך, כי זה לא באמת המידע שלנו, זה המידע של כל אזרחי מדינת ישראל, ואנחנו בעד לעודד כמה שיותר שימוש בו. אנחנו באמת, כמו שאמרתי, חושבים שהמידע הוא כנכס, אנחנו משתמשים בו לשיפור השירות לאזרח ולצמצום הנטל הבירוקרטי, הוצאנו את החלטת ממשלה ש... מסדירה את ההנגשת מאגרי מידע לציבור וגם את העברת המידע בין המשרדים, וכמובן את מיצוי זכויות האזרחים כמו שראינו במנוע זכויות שהראיתי לפני כן. בקצרה על Ask Once, זה גם כדי להקל עליכם את הבירוקרטיה, החל מינואר השנה אסור למשרד ממשלתי לבקש מכם אישור שהופק על ידי משרד ממשלתי אחר, החל מינואר שנה הבאה גם מידע אסור לו לבקש אם זה מידע שנשמר במשרד ממשלתי אחר, והחל מ-2023 גם מכל הגופים העסקיים. אני אדלג על זה כי זה קצת ארוך וגם אין לנו זמן. אני אגיד לכם שבמהלך השנה האחרונה כחלק מקופסאות הקורונה יצאה החלטת ממשלה 260 שמיועדת להאיץ מאוד את השירותים הדיגיטליים לציבור, כלומר להוסיף עוד הרבה הרבה מאוד שירותים לאזור האישי, כדי באמת לאפשר את ההצעה המתבקשת בשירותים הדיגיטליים שניתנים בממשלה. גם כאן אנחנו מאוד מאוד פתוחים עם זה, יש אתר חופשי לכולם, שאתם יכולים לראות איך אנחנו מתקדמים, אנחנו לא מסתירים כלום, אנחנו מעדכנים אותו כל שבוע, להגיד כמה אנחנו מתקדמים במימוש של ההחלטת ממשלה הזאת. שאלתם לפני כן על אם אנחנו מודדים, אז הנה אנחנו מודדים.
כבר ב-2019 אנחנו רואים שימוש הולך וגובר בשירותים הדיגיטליים על פני השירות הפרונטלי או הטלפוני. אנחנו ממשיכים למדוד ואנחנו ממשיכים לראות התקדמות, כמובן בייחוד אחרי שנת הקורונה שהייתה. אנחנו כל הזמן מודדים את שביעות הרצון, הציונים הממשלתיים לא היה תמיד, יש לנו איזה משבר אמון בסיסי בין האזרחים לממשלה שמתבטא הרבה מאוד גם בציונים שהם נותנים, אבל אנחנו הולכים ועולים ואנחנו מקווים להמשיך למדוד ולהמשיך להשתפר. אנחנו הקמנו את המוקד הממשלתי המרכזי 1299 שנותן מענה לכל מי שמתקשה לצרוך איזשהו שירות דיגיטלי, וממש יושבים איתו, הם יודעים אפילו להשתלט לך על המחשב בבית ולהסביר לך ולעשות יחד איתך עד שתצליח לקבל את השירות הזה בצורה דיגיטלית, אפילו אם יש לך אוריינות דיגיטלית נמוכה או שאתה מתקשה מכל סיבה שהיא. אז למה לא לעשות פשוט כמו צ'אטבוט כזה או נציג... יש גם צ'אטבוט, אבל אנשים עם אוריינות דיגיטלית נמוכה לא יתמכו בצ'אטבוט. הם צריכים מישהו שידבר איתם ויעזור להם, יגיד להם עכשיו אתה לוחץ פה, בוא אני מחכה איתך, תזין כאן את תעודת זהות, ברמה הזאת הם עובדים איתם, ככה. כאילו הם יכולים לשבת שעה, שעה עם בן אדם... כן, ואז בסוף אתה אומר לא טוב, עזוב, עדיף תבוא למשרד. לא, מה פתאום, בשום פנים ואופן, אנחנו סוגרים את זה, אם אפשר לתת שירות דיגיטלי, אנחנו סוגרים את זה דיגיטלי, זה התפקיד שלהם. התפקיד שלהם גם להסביר בדיוק מה הם עושים, כדי שפעם באו יצליח אולי לבד, ואם לא, אז בפעם השלישית. זה הרעיון, ממש לא להפנות אותו ללשכות אם לא צריך, זה לא מה שאנחנו עושים. אנחנו עושים את הכל עם הרבה מאוד הגנה בסייבר, אנחנו מוקד לתקיפות, מה שמצולם כאן זה לא עכשיו כשיש מבצע בעזה, זה סתם יום שלישי, יום חול שלישי, כלשהו. שככה זה נראה, ככה, זאת כמות התקיפות שבכל רגע נתון היא נגד אתרי הממשלה, יש לנו מעטפת הגנה בסייבר מאוד מאוד נכבדת, הרבה מאוד אנשים טובים שעוסקים בזה, עם הרבה מאוד משאבים, בשביל שאתרי הממשלה תמיד יהיו זמינים ולא ייפלו. אנחנו עכשיו, לא יודעת מי מכם שמע, מכרז נימבוס, ממשלת ישראל עוברת לענן, מכרז מאוד גדול, מביא... שתי ספקיות ענן מובילות להקים ריג'נים בארץ, זה מהפכה ענקית, גם לממשלה אבל גם למשק בישראל, שיהיו כאן ריג'נים. האימפקט שזה ייצר, ילך ויגדל, נדירו את זה בחודשים ובשנים הקרובות. אז זה ככה ריקאפ קטן לכל מה שאמרתי, ועולה עוד המון דברים שלא אמרתי ואנחנו עושים. מוריה, את יכולה להגיד איזה מילה שתיים, למה יש לזה כל כך אימפקט? בכמה מובנים. כל הטכנולוגיות החדשות ביותר עובדות בענן היום, והולכות, וכל שהטכנולוגיה הולכת ומתקדמת, היא עובדת רק בענן. הרבה מאוד חברות נותנות עכשיו את האופרינג שלהם בענן בלבד. בייחוד נניח בעולמות הדאטה, אתה רואה את זה הכי בצורה חזקה, אין לך דרך לאבד כמויות מידע אם אתה לא משתמש ביכולת המחשובית העננית. ולכן חייבים לעבור לענן. הבעיה העיקרית של ממשלת ישראל בלעבור לענן הייתה הריבונות של המידע. אנחנו לא הסכמנו שמידע ממשלתי על אזרחי ישראל יצא מגבולות מדינת ישראל. ולכן אנחנו מקימים כאן עננים ציבוריים. לא אנחנו מקימים, החברות מקימות עננים ציבוריים ברמה הגבוהה ביותר שקיימת. ואנחנו, וזה ניתן גם לשימוש כמובן של כל המשק, זה לא ענן ממשלתי, זה ענן ציבורי שהממשלה משתמשת בו, זה ייצר כאן לא מעט מקומות עבודה, לא מעט תעשיות צדדיות לעניין הזה, וזה הולך להיות מהפכה, כי זה שני ספקי ענן מהגדולים ביותר שמגיעים. נוסף אגב לשניים שכבר הודיעו שהם יקימו, אנחנו מדברים על ארבעה ספקי ענן למעשה שיקימו בארץ. אז זה בקצרה על מה שדיברנו, אפילו הגעתי עד הסוף. אז אל תלכו לאחד שהדרך מובילה, לכו לאחד שאין דרך והשאירו הכתבות, זה משהו שאנחנו מאוד מתחברים לו, כי אנחנו באמת בממשלה מכירים, אנחנו דוחפים חדשנות, אנחנו עושים חדשנות, ואנחנו משתדלים באמת כמה שיותר לתת את השירות הטוב ביותר והחדשני ביותר. טוב,
יפה מאוד, מוריה. זהו. פשוט מדהים. תודה רבה, כל הכבוד. תודה רבה לך. באמת היער הזה, אבל בואי, את תסללי את המסלול בתוך היער, בסדר? ואנחנו אחרייך, אנחנו לא רוצים ללכת שם לאיבוד בין העצים. אנחנו רוצים לראות דרך, סלולה מסודרת, וגם בריבוי שפות לכל הגילאים, ובאמת יפה מאוד שהגוף כל כך שמרני מבין ועושה את הטרנספורמציה הדיגיטלית, ובאמת כל הכבוד לך שאת מחזיקה שם כל כך הרבה שנים, ובאמת זה שליחות, זה לא מובן מאליו, זה באמת הערכה גדולה לאנשים כאלה. אני פעמיים הייתי מעורבת בפרויקטים ממשלתיים, וזה לא קל בכלל. אי אפשר להזיז כיסא שם, שלא להגיד בן אדם. אז באמת כל הכבוד, גם אושרת שם, נכון איתך? נכון. ביחד באותה מחלקה, איך אתן... היא עובדת אצלך. היא עובדת אצלך, יופי. ורז? רז, איך הוא קשור? רז ישב איתי בחדר, אבל הוא כבר לא שם. רז, אבל תגיד אתה. רז, יש לך שאלה למוריה, משהו שאתה רוצה להגיד? לא שומעים אותך, אתה במיוט. אתה במיוט, רז. סליחה. האמת שלא, אני מאוד שמח לראות את המצגת של מוריה, שבחלק מהנושאים, כשאני הייתי שם, הם היו חלק מהחלום, נקרא לזה ככה. לשם כיווננו, לשם רצינו להגיע, והנה כעבור כמה שנים אנחנו שם, אנחנו, מה שמוריה הראתה לכם, את האתרי אינטרנט המרובים והמוזרים וזה, והיום יש אתר באמת באמת איכותי ומאוד נוח, עם באמת מימוש אמיתי של המושג האזרח במרכז, לא הממשלה במרכז, האזרח במרכז. הדרך עוד ארוכה מאוד, יש המון יוזבות, המון רעיונות, אבל הכברת דרך שהתקשוב הממשלתי והממשלה עברו במהלך השנים האחרונות, אני מוריד את הכובע. תודה. היה לך חלק נכבד בזה. כן, היה לי. יש שאלות, חברים? כן, אתם חושבים ללכת גם לכיוון של הלף? כי אני, של בריאות, כי בארץ בריאות זה חצי ממשלתי, נכון? Like מכבי, בתי חולים, אז, כל המידע אז, שנמצא שם. אז יש גם כמה וכמה יוזמות של משרד הבריאות בתחומים האלה. יש גם את הרשומה הרפואית הלאומית שעושים פה, יש לא מעט מאגרי מידע של משרד הבריאות שניתנים לחוקרים לעשות כל מיני מחקרים. יש המון פעילות במשרד הבריאות בכלל, ובחטיבת בתי החולים, זה נקרא של בתי החולים הממשלתיים גם, המון המון פעילות בעולמות הבריאות. זה נכון שקופות החולים הם לא ממשלתיות ברמה המחשובית שלהם, הם סמי ממשלתיות בכל מקרה, הם קופות למשרד הבריאות כמובן, ויש להם המון המון רגולציה. אבל אנחנו בכלל, אם אני אגיד מילה רגע כמדינה על הבריאות, הפלא הזה של החלוקת חיסונים, היכולת שלנו לדעת איפה כל אחד מבוטח, מה גילו של כל אחד, מה התרופות שהוא לוקח, האם הוא יכול לקחת את החיסון או לא יכול לקחת את החיסון, והיכולת פריסה שלנו היא הרבה מאוד מזה שהכל היה ממוחשב עוד לפני הקורונה. כלומר, כל קופות החולים, היה להם דרך כלל לקבוע תורים באופן דיגיטלי, הם ידעו טוב מאוד מכל המבוטחים שלהם, אנחנו לא נתקלנו בבעיות של מדינות אחרות, נתקלו בהם שבשום מקום לא היה רישום, אגב, של מי המטפל בכלל בכל אזרח. זה חלק מהסיבה שכאן הצלחנו כל כך מהר ובצורה כל כך יעילה לחלק חיסונים. המחשוב היה כאן חלק גדול מהנושא. יש לי שאלה, מוריה, לגבי משבר אמון, את גם נגעת בזה. באמת ככל שזה הופך להיות דיגיטלי, אני ראיתי את המספרים, כן? אבל בואי נגיד ככה, גם בעלי בעל עסק, והוא קילל כל פעם שהיה צריך להיכנס לאתר ולמלא משהו, אז גם לאלה שדיגיטליים
וגם אני אמרתי לך, יש קושי ובאמת משבר אמון, ויכול להיות שעם כל הדיגיטליזציה, כדאי לחשוב גם על הפן האנושי, ונגיד אני ראיתי פתרונות כאלה בבנקים בחול, שיש איזשהו פקיד שאתה יכול להיות איתו בקשר, והוא מכיר אותך ואתה מכיר אותו ביחד עם כל הפלטפורמה, לא כנגד. האם את חושבת שפתרון כזה ישים אצלנו וזה יכול... פתרון ישים ברמה מסוימת. אנחנו שוקלים את ה... בודקים, אנחנו עוד ממש לא שם, יש מודלים כאלה בעולם. נניח, אני אזכיר עוד פעם את דנמרק, בדנמרק יש לך, כשאתה מגיע ללשכה של העירייה, יש לך גם שם את כל השירותים הממשלתיים הדיגיטליים, ויש לך שם מישהו שהוא, ושוב, מדינה מאוד מאוד דיגיטלית, נותנת את רוב השירותים רק בדיגיטל, יש לך שם מישהו שהוא יכול לעזור לך, והוא יושב לידך, והוא אומר לך עכשיו תלחץ פה, עכשיו תלחץ פה, ועובר איתך בכל מגוון השירותים האפשריים, ועוזר ומחזיק לך את היד. אנחנו עשינו משהו כזה בדמות המוקד הטלפוני, כלומר הוא יכול להחזיק לך את היד ולעזור לך בכל הדברים האלה הניתנים דיגיטלית, לייצר פקיד אחד שמכיר אותך, שהממשלה היא נותנת שירותים שונים והיא מאוד מאוד מבוזרת, זאת אומרת, הפקיד של משרד המשפטים הוא לא הפקיד של משרד התחבורה, שהוא לא הפקיד של משרד הבריאות, יש להם ידע שונה, כלים שונים, דברים שונים שהם נותנים, ולכן לאסוף את הכל ולהגיד, אני יודע עליך הכל, זה משהו שדווקא ניתן לתת רק בדיגיטל, כי המקום היחיד שיודע עליך הכל זה לדוגמה האזור האישי, הוא יודע עליך הכל מכל הצדדים ויכול להתוות לך פתרון מתאים. לכן דווקא הפן הדיגיטלי זה המקום שייתן בסופו של דבר את הכי הרבה עזרה ופתרון. לדם. יכול להיות שזה יהיה שלב הבא עם כל האיחוד של המידע שאת מדברת בענן, וברגע שזה יהיה זמין אחד לשני, כי כרגע כל אחד באמת יש לו בעלות על המאגר שלו, והאינטגרציה היא מאוד בעייתית, אבל ברגע היא, שכל... היא בעייתית, אבל גם זה הולך ומשתפר. בדיוק, אז יכול להיות שהטכנולוגיה, כמו שאת אמרת, היא גם בצד שלכם, תיתן לכם את האפשרויות האלה לבנות את השירותים האלה, ובאמת אולי אתם, סליחה, לא אתם, הגופים, כל גוף רואה את הבן אדם מהזווית אחרת, אבל בן אדם רואה את עצמו כשלם, ויכול להיות שדווקא כשבחיבור של שירות אחד עם השני, אפשר להביא לו את השירות הכי טוב. זה בדיוק מה שאנחנו מנסים לעשות. תניה, אבל תזכרי שיש פה את תופעת האח הגדול. זה קצת מפחיד שגורם כלשהו בממשלה מסוגל לראות גם את המידע הרפואי שלי וגם את העבירות שעשיתי במשטרה וגם מה המצב מס ההכנסה ששילמתי ועוד ועוד. לכן הסיבה שחלק מהחומות האלה קיימות הם לא במקרה. אפשר היה להסיר את החומות האלה, אבל החומות האלה נועדו כדי להגן על צנעת הפרט שלנו ושלא יעשה שימוש לרעה במידע שאסור למישהו לראות. אין סיבה שמישהו במשרד התחבורה יראה נתון מסוים, נגיד, בדוח מס הכנסה האחרון שלי. אבל, לא... אני אגיד, אבל רז, שזה נכון, ברור שזה נכון, אבל לכן, איך שעובד האזור האישי מונע את זה. כלומר, האזור האישי הממשלתי... אני רק אסביר, כן. הוא עושה בדיוק את זה, הוא יראה לטניה את כל הפרטים שלה מכל המקומות, אבל נכון. רק טניה תראה אותה. רק טניה, בדיוק. כי זה יאסף, זה לא מוחזק אצלנו, אנחנו אוספים את זה מכל משרד, ברגע שאת מתחברת, את הנתונים העדכניים ביותר והם מראים לך אותם ונותנים לך לעשות את הפעולות שאת רוצה, אבל אין אף אחד בדרך שרואה ככה את התמונה הזו, שמסתכל על המידע שלך בשום צורה. ולא לא, לא שומרים את זה בדייטאבייז אחד. לא שומרים גדול. את זה בכלל. כן, כן, זה מבט וירטואלי. יש גם המון רגולציה, אני מניחה, עם כל הדברים האלה. בטח. המון רגולציה. הממשלה הכי טובה בלעשות שכדאי... רגולציה על עצמה. כן, אני חושב שכדאי מאוד להדגיש את זה על האתר, שבן אדם הולך לשם, שהוא ידע, כי... זה כתוב. כי אפשר לטעות. אנחנו מצהירים את זה בכל מקום, שזה לא נשמע. כן. שהכל נאסף מהמאגרים המורשים במשרדים, זה מוצר. כן. יש לי שאלה עסקית שוב, אני אוהב שאלות כן. עסקיות. אני שואל את עצמי, אם הדאטה הוא האויל החדש,
ועם האגרגציה של המידע שהפך להיות פתוח כהחלטה, האם זה לא מונע הכנסה מהציבור? האם לא כדאי לעשות חסם על כמות מידע שנצרך לצרכים מסחריים, ובעצם לגבות על זה בגלל שזה ערך? כל אפליקציה שמשתמשת במידע שלנו זכותה לגבות על זה כסף, אבל כל אחד אחר יכול להוריד את אותו מידע ולא לגבות עליו כסף. זאת אומרת, אנחנו לא מונעים את זה. לא, אני יודע שאתם, אני יודע, אבל אני שואל שאלה עסקית. אני אומר, יש פה ערך לא מנוצל. ואני מבין את זה. הממשלה יכולה לעשות עליו כסף? לא, הממשלה היא מייצגת את האזרחים. כמו שהממשלה לדוגמה... הכנסה ממשלתית, אבל אנחנו לא עושים הכנסה ממשלתית. לא, זה כמו מס. מהאזרחים שלנו. לא מהאזרחים. נגיד אני גוגל חדש, כן? מובית חדש, כן? ואני מוצא דרך לעשות מסחור של מידע שהוא היום פתוח. ואני עושה הרבה כסף. על גבי מידע שבעצם שייך לכולם. והשאלה היא, האם זה מוצדק? אתה עושה הרבה כסף, אתה משלם הרבה מס? סליחה? ימכרו אותך, אם אתה עושה הרבה כסף, אתה משלם הרבה מס? ימכרו אותך לאיזה סטארט-אפ, תכניס הרבה כסף לאוצר המדינה? זה כמו שאני לא יוכל, זה כמו ש... אני אסביר לך, מבחינתי, זה כמו שתגיד, יש נוף נורא יפה בכרמל, אולי אם מישהו עכשיו יושב ומצייר אותו, וזה נוף פתוח, ונוחר את זה בהרבה מאוד כסף, אבל... לא, אני לא, אני שומע מה שאת אומרת, אבל אני חייב להגיד שלא נראה לי שזה דומה. פה מדובר במידע, תחשבי על גוגל או פייסבוק, כן? מי הוא המוצר של פייסבוק? הרי זה המידע הפרטי שלנו. למה פייסבוק חינם? כי הם עושים הרבה כסף על ידי אגרגציה של מידע. אבל אנחנו לא חושבים מידע פרטי, זה ההבדל. אנחנו לא חושבים מידע פרטי של אזרחי ישראל בכלל. אנחנו חושפים מידע שאינו פרטי. רשימת הרחובות, רשימת הכתובות, רשימת המכוניות שיש בארץ ללא זיהוי פרטי, המון אנונימי, דברים שהם... הכל אנונימי. שום מידע פרטי לא נחשף, ובוודאי לא עושים מסחור של מידע פרטי. חס וחלילה שם, שתקבל בסוף הצעה לפרסומת על פי מידע שהגיע מהממשלה. לא, זה רק מידע ציבורי. פתוח. אני חושבת שזה שאלה עקרונית, דניאל, זו שאלה נכונה. מצד אחד, דאטה זה נכס, והשאלה למי הוא שייך, לציבור או לא, וזו שאלה טובה, ורגולציה פה צריכה לבוא לדעתי ולהגדיר. אני חושב שהגדרת את זה, כן. אם הדאטה שייך לציבור, ומוריה אומרת בעצם שהם נותנים גישה חופשית לציבור, אז מה, איפה בעצם השאלה או האי הסכמה? מה שדניאל אומר, למה זה... לא, כי יש פה added value. ה-added value שאתם נותנים זה בנגישות והאגרגציה. אני חושב שאמרת את זה יפה, טניה. זה נכס ציבור. נגיד, הממשלה יכולה למסחר את האוויר על גבי בתים, על ידי תמ"א לדוגמה. זה גם נכס ציבור, אבל הם החליטו שנתחום את זה ונמסחר את זה. זה מאוד שחירותי. היום אנחנו יכולים להגיד שרשימת כל הרחובות ומרחקיהם זה חינם, אבל Waze יודע לעשות מזה מסחור. והשאלה היא למי זה שייך, המידע הזה, האגרגציה, הנגישות. הרי אם הם היו רוצים לעשות את זה לבד, זה עולה להם הרבה מאוד כסף. זה נכון, אגב, Waze לדוגמה לא יושב על דאטה. גוגל בכלל, Waze ממפים בעצם. כנראה הם עושים את זה לבד, כי הם לא רוצים. אבל לא כי הם לא רוצים, כי יש המון דברים שאין לנו, לדוגמה איפה יש מעברי חצייה או דברים כאלה. כן, כן. אבל זה, כן. אני מבינה את השאלה, אני רק אומרת, הדרך שבה אנחנו מסתכלים על דאטה בכלל בממשלה, הוא... שהוא לא שלנו, הוא של הציבור, ולכן הוא ינתן לציבור לעשות בו כרצונו, כראות עיניו, כסף או לא כסף, כל צורה. כל אבל זה רק כסף. ציבור ישראלי, או לדוגמה, נגיד, אם אני חברה אמריקאית, ואני רוצה לגשת,
אני לא חושבת שזה חשוב. אני לא יודעת לענות לך. אני לא... האמת שלמעולם לא נדרשתי לשאלה הזאת, אני יכולה לבדוק. לא, זה לא חסום. זה לא חסום. זה לא חסום, זה פתוח. אגב, גם אותו דבר, אני יכולה להוציא מדאטה גוב UK, או דאטה גוב US, כאילו, זאת אומרת, זה מאוד מאוד מקובל במדינות דמוקרטיות להנגיש את המידע. זה אחד מהבסיסים של ממשל פתוח. שהמידע הוא לא שלך, אתה רק שומר עליו כממשלה. כן, אני רק אומר שאת יודעת, אני מבין מה, אני לגמרי מבין מה שאת אומרת, אני רק מעלה, את יודעת, מחשבות, זה הכל. כן. זה שאלות טובות ויש המון שאלות, אבל אנחנו חייבים לסגור את הדיון. מה שאנחנו עושים פה זה טעימות, אוקיי? המנה העיקרית תבוא אחר כך. אנחנו בדרך כלל יוצאים מהמפגשים האלה עם הרבה שאלות. אנחנו חושבים שנקבל פה תשובות, אבל למעשה יוצאים עם הרבה שאלות. אתה מוזמן להתחבר למוריה. גם ישי אמר שהוא ידבר עם מוריה, באמת צריך לנצל אותה, במובן הטוב של המילה, כי יש לנו כוח בממשלה, ותודה רבה שאת שמה, ואת איתנו, את שם ואת פה, ותודה שהראית לנו את התמונה החיובית, ובאמת נתת לנו תקווה, ורק תמשיכי ככה, אנחנו נחזק אותך כל מה שאת צריכה, תגידי. נבוא. האמת שמוריה הציגה את הפרצוף היפה של הממשלה, אז... גם יש לה פרצוף יפה אצל באופן כללי, אבל... זה היה משחק המילים, טניה, זה היה משחק המילים, לא כל דבר צריך להזכיר. טוב, תודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה רבה. ביי, להתראות. תודה רבה, נפגש במפגש הבא.